הוא שובב כשעושה את זה. ראית את הדבר הזה, תראי. רוצה את הצחוקים. הוא סתם מנסה לאכול לא, עכשיו. לא, הוא רוצה את הצחוקים. כי זה מה ששחר מלמד אותו. אם בגלל שזה שובב איזה דבר. זה מייקאפ מעולה. אם הוא יפלוט עליי זה בכלל זה יהיה גם מקלחת חלב. תביא איזה מחליט. שאני אעשה לו את זה בננה. מה אתה עושה? אתה אוכל את סבתא? מה אתה עושה? אתה שובבי. אתה שובבי, כן. אתה שובבי, שובבי, שובבי. מסתובב. נו, הלאה, איזה מייל תשלח את המכתב שילך? 58, נוגע 58. תחת איזה שבילה? פסלר.